בעצם על כולנו, עד שהגיע שער השוויון של אבאס וואן בדקה ה-90. אבל כבר היום צריכים בנבחרת לשכוח את המשחק הזה, ולהתחיל בהכנות לקראת המפגש עם צרפת ביום רביעי. ונאדו, גולן וסואן ייעדרו בגלל צהובים, וגם שיתופו של יוסי בניון מוטל בספק. בסכנין חוגגים את השער של הגיבור המקומי, שמיקד את עיקר תשומת הלב במחנה הישראלי. על הבוקר שאחרי, שלומי דניאלי. פעם בכמה שנים מגיע הכדורגל שלנו לצומת דרכים חשוב, צומת שחצייה הנכונה שלו יכולה להוביל את הכדורגל הישראלי לשיאים חדשים. אתמול שוב הגיע אחד מאותם רגעים. 41,000 אוהדים ביציעים, אווירה מחשמלת באצטדיון ויריבה אירופית מהדרג הראשון. המדינה כולה עוצרת נשימה, מחזיקה אצבעות לנבחרת, וכמו בתסריט ידוע מראש, זה שוב קורה לנו. הרגליים רועדות, ואחרי 3 דקות של אופוריה מטורפת, באה הטרגדיה. מוריסון, והכדור הולך פנימה! 1-0 לאירלנד, אלם ברמת גן! עשרות אלפי אוהדים ברמת גן ומאות אלפי צופים בבית ראו שחור בעיניים. המראות מהתבוסה לדנמרק חזרו כמו בסרט רע. אבל רגע לפני שהכדורגל שלנו נופל לתוך תהום עמוקה, הגיע המושיע בדמותו של לא אחר מאשר אבאס וואן. עוד כדור לרחבה, יניב קטן, סואן, פנימה! איזה שער אדם! אבאס וואן מקפיץ את רמת גן! סואן שרק לפני כמה שבועות ספג קללות גזעניות מאוהדי ביתר כששיחק במדי הנבחרת מול קרואטיה, הפך בן רגע לגיבור ישראל בקרב אותם אוהדים. סוף, סוף, זה נכנס! אבאס, אתה שחקן גדול, אתה... עם הכדור הזה מחפש את דף. אין חיים, מי זאת לסגור שם את דף. מוריסון! והכדור הולך פנימה! 1-0 לאירלנד, אלם ברמת גן. 3 דקות מן הפתיחה. דף עושה את הפריצה מצד שמאל. מוריסון לא מכוסה היטב, עושה את הסיפור ושולח את הכדור לרשת של דודו אוואד. והאירים ביתרון 1-0, הפק לא משתלט על הכדור, בן חיים לא מצליח לסגור את דף, ותראו את הסיבוב הזה של מוריסון שמפתיע את הוואט, ואירלנד ביתרון 1-0 מול ישראל. כמה טעויות אפשר בהתקפה אחת, קודם כל אומרי הפק שלא רץ עם דמיין דף, מנסה לקחת כדור ראשון, דווקא טל בן חיים עושה פעולה בסדר, שימון גרשון שומר גרוע מאוד את מוריסון, איך אפשר להבקיע מהעמדה הזאת, גם דודו יכל לעמוד בקצר קצת יותר טוב, לסגור את הפינה קצרה, אי אפשר היה לבעוט, תראה את שימון גרשון כמה מרחק הוא נותן. הוא יפה, שולח את יניב קטן, רוי קין עליו, תראו את ההסתערות של יניב קטן, יוסי בניון איתו, הכדור הזה מיועד לבניון, אבל קר סוגר אותו. יש שם עבירה על יניב קטן, מאחור של קר, לא, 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 לא? העבירה הייתה מחוץ לרחבה, כדור חופשי לישראל. הנה, כאן בוצעה העבירה. מאיר, פה זה בתוך הרחבה, מאיר. זה בתוך הרחבה, זה פנדל של 100%. אתה יודע מה? קניתי את ההסבר. טל בועט! גיבל עודף! פניר! עוד ניסיון של פניר נבלם אצל קניגר. זהו גולן. לא מצליח לעשות את הסיבוב. פינן משחרר את האירים. איזו בעיטה אדירה של עידן טל שעוקף את החומה האירית, אבל איזו הצלה של גיבן. אולי זו ההזדמנות שלנו, עכשיו הפק עם החדירה הזו, יניב קטן, מכניס את הכדור ליוסי בניון, אוי, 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 יוסי, יוסי. איזה מצב מצוין להבקיע כאן שער ולעשות שוויון ולשמח את כולנו. איזו החמצה נוראית של בניון. בן חיים מגיע לכדור הזה, בן חיים נכנס לתוך הרחבה, קייסי! בן חיים עם החדירה וקייסי עם הפספוס הבלתי נסלח הזה. לא יאמן. הוא יוצא לסואן, הולך לבן איום. עוד כדור לרחבה, יניב קטן, סואן! פנימה! איזה שער אדם!
השלישי של נבחרת ישראל. יוסי בניון מתחיל במהלך הזה. יניב קטן מוציא את הכדור אחורה עם כל הלב, עם כל הנשמה, עם כל העוצמה. הכדור של סואן לוחת עמוק ברשת האירית. אחת אחת, זה הגיע לנבחרת שלנו, זה הגיע. אפשר ענק, פעם ראשונה שנבחרת ישראל לא מרימה, נותנת פס על הארץ. תראה את יניב קטן, איזה הכנה. ואם אתה מדבר על נשמה, על לב, אני לא חושב... שלנו, ישראל ממש לא פייבוריטית ביחס של 3.7 ל-1. מה זה אומר, רון, מבחינת כמות הכסף שצריך לשים כדי בכלל לזכות במשהו? די פשוט.